כ"ד שבט תשפ"ו. הנושא של היום זה תענית אסתר. ביום י"ג באדר צריך להתענות תענית אסתר. עכשיו מה השורש והיסוד של התענית הזה? מה היה פה? אומר כאן המשנה ברורה, אומר כי בימי מרדכי ואסתר נקלו ביום י"ג באדר להילחם ולעמוד על נפשם, והיו צריכים לבקש רחמים ותחנונים שיעזרם השם להינקם אויביהם. ומצינו כשהיו ביום מלחמה שהיו מתענים, שכן אמרו רבותינו ז"ל שמשה רבנו עליו השלום ביום שנלחם עם עמלק היה מתענה, נכון? יום דוד ונתן, רואים שמה שמצם. היו גם בחצוצרות. כן. המלחמה בימי דוד ונתן שנלחמו, דוד רצה את הדבש, כי הוא היה בצום, אז רואים שצמו באותו יום. יש בזמן המלחמה שצריכים לתקוע בחצוצרות, אז כתוב והרעותם, עושים תרועה, וביום שמחתכם מועדיכם ובראשי חודשיכם ותקעתם. יש תקיעה ארוכה. תקיעה ארוכה מלמדת על שמחה, אבל תרועה והרעותם זה מראה על בכי ועל זמן שהוא קשה. ולכן ואומר, ואם כן בוודאי גם בימי מרדכי היו מתענים באותו היום. ביום י"ג שעמדו להילחם ולעמוד על נפשם, אז עשו תענית, ולכן נהגו כל ישראל להתענות ביום י"ג באדר, ונקרא זה תענית אסתר. זה נקרא תענית מרדכי או תענית אסתר? תענית אסתר. היא ביקשה ממנו שיצאו מכולם. זה לא הצום הזה. זה לא התענית הזה. זה לא התענית הזאת. מה שכתוב, וצומו עליי ואל תאכלו ותשתו 3 ימים לילה ויום, גם אני ונערותיי עשום כן, ובכן אבוא אל המלך. בפסח. זה היה בפסח, בליל הסדר, שהיה הוראת שעה שלא לשתות 4 כוסות ולא לאכול מצות ולא שום דבר. אבל פה ביום י"ג באדר נקלו לעמוד על נפשם, אז זה יום צרה שצריך להילחם, יום של מלחמה צריך להתענות. ולכן נהגו כל ישראל להתענות בי"ג באדר, כלומר זה מנהג. ונקרא תענית זה תענית אסתר כדי לזכור שהשם יתברך רואה ושומע כל איש בעת צרתו כאשר יתענה וישוב אל השם בכל לבבו. נהגו, זה לא, משמע שזה לא תקנת חכמים הייתה שנצאו בי"ג. נכון. נהגו. נהגו, יפה מאוד. יפה, כבוד הרב חוברה, הוא מעיר פה הערה חמורה. אנחנו אומרים פה, ונהגו, אומר המשנה ברורה, ונהגו, כל ישראל, איפה, זה תקנה או לא תקנה? אז אנחנו, באמת, יש נפקא מינה להלכה בדבר הזה, שזה נהגו כל ישראל, וכל דבר שנהגו בו כל ישראל זה נחשב להיות דין, אבל המשמעות היא יותר נמוכה מאשר תקנה. הצום הזה, יש לנו תעניות שהן תעניות חמורות. יש תעניות חמורות. מה זה? י"ז בתמוז. בוא נגיד ככה, הדאורייתא, תענית דאורייתא זה רק בכיפור. אחר כך בחומרה זה 9 באב, שהוא מתחיל מהלילה. ואחר כך יש לנו כל התעניות, י"ז בתמוז, 10 בטבת, וג' בתשרי צום גדליה. זה תקנות של חז"ל שתקנו לנו להתענות. עכשיו, אבל התענית של אסתר זה תענית שנהגו בזה כל ישראל, זה תענית הכי נמוכה.
עכשיו, מה נפקא מינה? בואו נראה את הנפקא מינה. אז אומר השולחן ערוך שמתענים בי"ג באדר. אחר כך אומר, ותענית זו, אומר הרמ"א, אין זו חובה. אם זה התקנה, זה החובה. אבל זה נהגו. אבל כבר קיבלו עם ישראל עליהם את זה כחובה, וזה נחשב חובה. אז הוא מתכוון לומר שזה לא חובה מדין תקנה, אלא זה חובה מדין נהגו, כלל ישראל. אז הוא אומר, אז מה נפקא מינה? כבר הרמ"א כבר מתקשה בקושיה הזאת. מה ההבדל? בין הסוג התעניות לתענית הזאת שהיא תענית הכי קלה. לכן יש להקל בו לעת הצורך. כגון מעוברות, מניקות או לחולה שאין בו סכנה. כל החולים בבית חולים כולם פטורים. לוקחים כדורים, מאושפזים בגלל סיבה מסוימת, פטורים. למה? זה מה שנהגו בזה כלל ישראל, נהגו בזה בסטנדרט, האנשים בריאים והכל בסדר. אבל אחד שרוצה להיכנס לתענית הזאת, בזמן שהתענית הזאת נחשבת רק תענית שנהגו בזה כלל ישראל, לא. ואפילו רק אוהבי עיניים, שאם מצטערים הרבה, לא איתנו, אחד כואב לו העיניים. צריך לקבל טיפות, כואב לו והוא מצטער. אז מה, הוא כבר בצער. מה אתם, עכשיו יוסיף לו עוד צער? לא. ויפרעו אחר כך, כפי שהוא כואב עיניים, כואב לו הראש, לוקח אקמול חד פעמי, אל תצום, אבל פעם אחרת שתהיה בריא, תצום. בשב. תשלים. הנפקא מינה נוספת, אם אחד חולה, בבית חולים פה נמצא, הוא מקבל תרופות, והוא פטור מלצום, והוא צם. יש לו מצווה או אין לו מצווה? מה? איזה מצווה יש לו? אותה מצווה שיש לו בצום שלישי באייר. אומר, יש רב חיים בריסק בסטנסיל, יש לו בספר שלו, הוא כותב שכל אחד שפטור מלצום והוא צם, אז הוא לא עשה כלום. אבל לא עבר עבירה. הוא פטור. מורן בשוכנו חבר כל מי שפטור לצום והוא צם, עובר עבירה שהוא מבטל כמות. לאכול כלבה לשירותי. הוא רוצה להביא את זה מהירושלמי. הירושלמי אומר, כל הפטור מדבר ואוסר נקרא אידיוט. הוא לא עשה שום מצווה. למה? מתי יש מצווה? יש לך חיוב. אם אין לך חיוב, אז אין לך מצווה. שום דבר, אין פה כלום, אין מה להחמיר. אומר כאן הרב חוברה, אומר לא רק שהוא אחד שמחמיר על עצמו שזה לא חומרה, אלא זה נקרא אולי פושע בעצמו. למה? צריך להבריא. מה אתה פה עכשיו משחק עם עצמך? אתה מקבל כדורים, אתה נמצא במצב שצריך להיות בריא. הגוף צריך, התרופות וכל הדברים האלה עוזרים לגוף להתגבר על המחלות. עכשיו, התרופות לא מרפאות, התרופות עוזרות לגוף לרפא את עצמו. עכשיו, אם אתה נכנס למצב של תענית, לא עשינו שום דבר. אתה מחליש את הגוף, הגוף חלש, גוף לא אין לו אנרגיות. אבל שאר בריאים לא יפרשו מן הציבור. מי שבריא ולא מתענה, הוא נקרא פורש מן הציבור. אז מה כתוב? מה הדין של מי שפורש מן הציבור? ישכנו? נחש. פורץ גדר יש לו נחש. פורץ גדר ישכנו נחש. מה זה נחש? זה ראשי תיבות
נידוי, חרם, שמטה. לא יבוא איזה נחש. אתם יודעים שנגדיר את הדברים. כל התעניות שישנם הם כעיקרון זכר לחורבן. כל התעניות שלנו, חוץ מכיפור, כל התעניות הם זכר לחורבן. צום גדליה זה הפיני של החורבן. י"ז בתמוז הובקעה העיר, תשעה באב נחרבה העיר, י"ג באדר זה לא זכר לחורבן בכלל, זה זכר למלחמה שנלחמו אז. אין פה זכר למלחמה. עכשיו יש לנו דיון בפוסקים האם אפשר לעשות חתונה בליל תענית. אז בואו נגיד ככה, בליל י"ז בתמוז ודאי שלא עושים לכל הדעות. למה? כי מהלילה זה נחשב כבר בין המצרים. זאת המזרח מותר. אז זה מחלוקת מרן ורמה, נכון? אבל רוב הציבור נהגו שלא לעשות חתונות בלילה הזה. וגם ליל תענית נחשב כיום תענית. אתם יודעים שבשיבולי הלקט מביא שבתפילת ערבית שלפני התענית אוכלים ושותים, נכון? חוץ מתשעה באב אוכלים ושותים. אבל על שיבולי הלקט מביא שאומרים עננו, כי זה לילה, שזה יום שאומרים בו תענית. כך מנהגנו. אז המנהג שלכם? כן, יש תשובות, לא זוכר. מנהגנו ככה על כל פנים. ואולי זה הרמב"ם, אני לא זוכר. לא, שיבולי הלקט מביא את זה. נהגו בזה גם בקהילות מסוימות במרוקו. בלילה. שגם בלילה אומרים עננו. לא לעניין תענית. זאת אומרת בליל י"ז בתמוז, בליל ג' תשרי, ב' תשרי בלילה, בערבית אומרים, יש כאלה שאומרים, אנחנו לא נהגנו בזה, אבל יש כאלה שנהגו. רש"י בשבת. היו יחידים גם שנהגו לצום מהלילה. לא מוכר בכלל. מי אומר את זה? היו כאלה שנהגו לצום מהלילה. הרב וולפה אומר שיהיו כאלה שנהגו גם לצום, יחידים שנהגו לצום גם בלילה. זה לא קהילות. זה לא קהילות, יחידים. עכשיו בוא נגיד ככה, בי"ז בתמוז בלילה לא עושים. פעם היה לי תלמיד לפני 20 שנה, היה לו בר מצווה, לא בליל י"ז בתמוז, אבל בגלל שהיה אולם אחד פנוי וזה, קבעו תאריך בליל י"ז בתמוז. אמרתי לאבא שלו, אני לא מבין, זה לא בר מצווה בזמנו, בר מצווה שלו בזמנו, מה פה חגיגות וכל הדברים האלו. אז הוא הזיז את זה. להזיז את זה עלה לו בזמנו לפני 20 שנה 10,000 שקל. אמרתי לו, זה לא נכון לעשות. הוא שמע לי. עכשיו, בשאר התעניות אפשר לעשות.
יש מחלוקת בזה. יש אומרים שאפשר לעשות, יש אומרים שלא לעשות. בליל התענית הזאת של ליל י"ג באדר, כלומר בי"ב באדר בלילה, האם אפשר לעשות שם חתונה, כן או לא? כן. אז יש מקום להקל הרבה יותר מאשר בשאר התעניות. מפני שהתענית הזאת היא לא תענית רגילה והיא רק זכר. אבל הרב, אפשר לשאול, בי"ג באדר, אז באותה תקופה הייתה דאגה, מה יהיה במלחמה, אבל אחר כך שהניצחון, זה לא צרה, זאת אומרת, עם ישראל, הניצחון, ניצחו באויבים וניצלו. כל הצומות, החורבן נשאר חורבן, אנחנו מצטערים עד היום. בפורים אנחנו רק שמחים, לכאורה יש פה משהו שכבר התבטל, זאת אומרת הטעם לכאורה התבטל, שזה קצת מיוחד, זאת אומרת יש פה דין מאוד מאוד מיוחד איך קוראים לך? יונה. יונה אומר פה דבר משמעותי. הוא אומר דבר הגיוני. הוא אומר בתענית, כל תענית שאנחנו עושים זכר למה, אבל מה התוצאה הסופית של התענית? החורבן. זה גרוע מאוד. לכן אנחנו מתענים שעד היום החורבן, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב, וכאילו התענית של היום היא לא זכר, היא דה פקטו, זה present continuous, זה הווה ממושך. מה שהיה פעם, החורבן ממשיך. זה תענית של שמחה. אבל פה זה תענית, הרבה יותר. לא, אם יוצא בשבת אז מקדימים אותו. את כל השאר לא מקדימים, כל השאר דוחים. נכון. עכשיו, בגלל זה, אגב, בגלל זה, כל הקולות שאנחנו מדברים כרגע, חולה, כואבי עיניים, מעוברות, מניקות וכאלה דברים, לא מתענות. למה? בגלל הסיבה שאתה אומר. ולא רק זה, אלא בגלל זה בלילה אפשר לעשות שמחות. יש לי חבר שעושה חתונה בימים האלה, אז כל החברים התארגנו לעשות 7 ברכות בליל י"ג. אז זה יצא, אז שאלו אותי את זה, אמרתי להם זה מצוין וזה יצא טוב, וגם זה יהיה סעודה לפני הצום, ככה זה. המשמעות היא, אתם יודעים שבסליחות שאנחנו אומרים, תמיד בתעניות יש סליחות ארוכות. הסליחות של הספרדים על כל פנים, אז זה שונה מכל הקינות. אנשי אמונה עבדו. כן, בשאר הדברים אומרים, מה? אמרתי אנשי אמונה עבדו, דניאל איש חמודות אמר לפניך. אומרים את כל הדברים של אבל ותחנונים וזה. מי ששם לב טוב בי"ג באדר, בתענית הזאת, אז הסליחות הם חצי הלל. יאמר נא ישראל וזה, זה שם חצי, זה הודעה לקדוש ברוך הוא. זה לא, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. מה? אפשר עוד יותר להקל בתענית אסתר, כי לא היה צער, כי לא היה, אף אחד לא מת, אף אחד לא היה ממש צער. זה היה... אבל קודם כל זה בא ללמד לנו שכשאנחנו נמצאים בצרה צריכים להתענות. זה המנהג, זה נהגו כלל ישראל. מאז ועד היום קיבלו על עצמם בי"ג אדר, שאז נקלו לעמוד על נפשם ולא ידעו מה יהיה, אז התפללו וצמו. גם היום, אם יש מלחמות וכאלה דברים, אנחנו צריכים לדעת, הבני תורה יושבים ולומדים,
ואלה יש חלקים של המקובלים שמטענים ועושים צומות וסליחות וכדומה. ברור, מה, בכל המלחמה האחרונה, מה, לא ראינו את זה? תענית אסתר תישאר גם לעתיד לבוא? מה כתוב? כל החגים עתידים להתבטל, אז פה, חוץ ממה? יום כיפור. חוץ מפור. חנוכה ופורים. אז פורים כיפורים הרי, כמו כיפור לא יתבטל, גם זה לא יתבטל, אה? שמחה, לבדים טובים. הולך עוד להיות הצום הזה של... הרמב"ם כותב, כל הצומות הללו עתידים להתבטל לימות המשיח, ולא יהיה עוד אלא שעומדים להיות יום טוב וימי שמחה. כתוב, כל ראשי מצוות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי ולבית יהודה לששון ולשמחה ולמועדים טובים. והאמת והשלום האמת השלום. יעבו, יהפוך אותם. 12 לא רשום שם. אה? 12 לא רשום. חודש אדר לא כתוב שיהפך. הצום הזה הרמב"ם לא כותב. כן, נכון. הצום הזה הוא רק מנהג. המנהג הזה, זה יכול להיות ברגע שיבנה בית המקדש, אז לא יהיה לנו את שאר הדברים. אבל את הצום הזה אפשר ללמוד בקל וחומר שהוא ודאי לא יהיה. אבל אם נאמר שהצום הזה הוא בית ספר, יכול להיות שהבית ספר נשאר. בא ללמד לנו עקרונות. איך היהודים מסתדרים? אלה ברכב, אלה בסוסים. בשם השם אלוקינו, נזכיר. איך אומרים בירושלמים? הקדוש ברוך הוא עשה לנו חסדים יותר משאר המקומות. למה? שאר המקומות הם צריכים להתענות והצום נגמר אחרי קריאת מגילה. ואילו פה בירושלים אנחנו נגמר הצום אוכלים, נגמר, אין לנו קריאת מגילה. למחרת נכנסים לקריאת מגילה הרבה יותר ברוגע. שנה שעברה היה פורים משולש, לא? שנה שעברה היה פורים משולש, אז הקדימו. היינו ביחד אותו דבר. אני זוכר פה, שנה שעברה פה, שקראנו את המגילה, אז אמרתי, היו פה כמה אנשים שצמו, וזה לא היה קל להם, וצמו וזה, אנשים מבחוץ אפילו, שזה. אז אני אמרתי להם שימתינו, שלא לאכול ולא לשתות, עד גמר הצום. אמרתי, אני אעשה לכם פריבילגיה, אני אקרא לכם את המגילה במהירות הבזק, מילה במילה. אני קורא המגילה 25 דקות, מילה במילה. כל מילה מנותקת מחברתה. ועם כל הניגונים, עם הכל. אבל אני עושה, אז זה 25 דקות, לא קרה כלום, נכון? אה? כאן אז יש לנו כאן בתשובה של הרב בן ציון אבא שאול, הוא כאן אומר לגבי חולה או חלש שהם פטורים מתענית אסתר, ומי שמרגיש את עצמו חלש הוא גם רשאי לדחות את התענית ליום אחר. זאת אומרת, אחד יש לו בריא, הוא לא לוקח כדורים, לא כלום, ונפלה עליו חולשה, אז הוא מתענה את תענית
ביום אחר, ופה ביום הזה הוא אוכל. בוא נגיד כזה דבר, מה ההגדרה? אם התענית מזיקה לבן אדם, אז הוא נחשב חולה. ואז חולה הוא פטור והוא לא צריך לפרוע פעם אחרת. אחד נמצא בבית חולים עכשיו. הוא צריך להשלים פעם אחרת זה, הוא לא צריך. הוא פטור. עבר עליו התענית בכיף, נכון? כמו שהלך לישון, הלך לישון 24 שעות. אין עליו תקנה הזאת, נגמר, שלום. אבל אחד שמסתובב כבריא, אבל מה? הוא חלש. אז ביום הזה שהוא יכול לפרוע את התענית ליום אחר, ביום הזה יכול להלוות אותו כאילו. באותו יום לא להתענות, אבל לפרוע אותו ליום אחר. מכיוון שהוא כן יכול להתענות, רק זה מצער אותו. במיוחד שצריך לקרוא מגילה, ומי שירגיש חלש ולא יקרא כמו שצריך, אז הוא יפסיד את המצווה. אז אחד כזה, באמת אחד כזה, שלא יקרא את המגילה ויצום. זה מנהג וזה דין. על פי הדין הוא לא צריך להיות חזן לקרוא את המגילה. הוא יכול לקרוא את המגילה הזה, וחוץ מזה הוא יכול אחרי התענית, מיד אחרי תפילת ערבית, יצא החוצה, יאכל משהו, ייקח משהו אנרגטי כמו שצריך, ויעשה מזונות קצת, לא ארוחה, יעשה מזונות, שתי רוגלח, קוקה קולה טוב, הוא קורא את המגילה בדרייב, הכל בסדר. כן, אין לו שום בעיה. תשימו לב טוב, שמטענים מרגישים מאוד חלש, אפילו במוצאי כיפור. בן אדם רק מוצאי כיפור טיפה לוקח מים ושותה, הוא חוזר לעצמו, אפילו לא צריך לאכול. אני במוצאי כיפור, אני עומד לפני התיבה 4 תפילות, ערבית, שחרית, מוסף ונעילה, במירון, ברבי שמעון בר יוחאי. זה לא קל, אני מהנץ. אמנם יש הפסקת צהריים קצת, אבל זה קשה. מה, זה לא קל. לעמוד רק מוסף, חזרת השעת שעתיים, אתם יודעים מה זה? שעתיים זה לא נורא. מוסף בשעתיים ביום כיפור? זה 3 שעות. רק חזרת השעת שעתיים, חוץ מהסליחות. סדר העבודה זה שעה. בדיוק, אבל חוץ מהסליחות. סליחות זה עוד שעה. אז אחר כך... 3 שעות חזרת. כן, אבל אצלנו יש השלמה, במנחה, אתה יודע, אצלנו אתם מתחילים ישר פתיחת ההיכל. אנחנו עד פתיחת ההיכל לוקח לנו 40 דקות עד שאנחנו אומרים פתיחת ההיכל. אז מה, זה יוצא מכאן, זה באמת זה קשה. אני שגומר את התענית, אני שותה מים, כמות של מים, וזהו. אפילו לא, בלי סוכרים, מים. ולא אדם לאכול כלום? חוזר לעצמו, כן. לא לאכול כלום. אחר כך, יותר מאוחר, אבל לא באותו רגע, זה... כרגע צריך רק להחזיר נוזלים. בן אדם יכול, בלי לא לאכול שבוע, בלי שיקרה לו, רק ישתה מים, הכל טוב. תלוי מאדם לאדם. כמה יש לו. בואו נגיד כזה דבר, יש לנו למשל, לא יצויר, יש שומרים, חיילים שנמצאים בבקעה. בבקעה עכשיו, הטמפרטורה כמה עכשיו הטמפרטורה כרגע זה, אפילו בחודש אדר, זה נע בין 28 ל-32, משהו כזה, בצהריים, נכון? עכשיו הוא, חייל הזה צריך ללכת להיות שם שמירה, 32 מעלות, מה הוא לא צומא? הוא יכול לשמור כמו שצריך? אז הוא פטור, באותו רגע, יפרע את זה למקום אחר. שמור את זה אפילו לשנה הבאה בחורף, יש יום קצר ככה בחודש חשוון,
שיגעון... רופא, אותו דבר רופא. רופא אסור לו לצום. רופא, שהוא צריך להיות שיקול דעת, לכאורה אסור לו לצום. אם השיקול דעת לא 100%, הוא יצטרך... תלוי ברופא. הרופא צריך שיקול דעת. אם הוא מנתח, שיאכל. כי זה פיזי. אם לא, אנשים עוברים את היום הזה. מה זה? לבן אדם בריא? בן אדם בריא, צום, עובר את זה בקלי קלות. לא משהו. נכון, יש לנו פה פיזיקאי, נכון? מה אתה אומר? עוברים את זה בקלות. צום רגיל, לאדם בריא, אין איתו בעיה. כל הבעיה היא כאשר בן אדם יש לו איזה בעיה מסוימת, שם השיקול דעת מתחיל להיכנס. על כל פנים, מי שמותר לו לאכול, אז לא יתחיל לאכול בשיעורים. אין שיעורים בדרבנן. שיעורים זה רק בדאורייתא. פה אין פה שיעורים. זה דבר אחד. ודבר שני, אם צריך לאכול, שיאכל דברים בריאים. שלא יתחיל לאכול מעדנים וכל מיני דברים, ושוקולדים וכל מיני דברים שהם לא מיותרים. אבל מי שמשל יום כיפור, מי שאוכל ביום כיפור, צריך שיהיה לו עונג יום טוב. אז הוא יכול כן לאכול מעדנים, כדי שיהיה לו עונג יום טוב. ביום הכיפורים, אנחנו אומרים שמי שצריך לאכול, מי שאוכל בלי שיעורים. יאכל דברים, מי שצריך לאכול בלי שיעורים? מי שאוכל לא בשיעורים. שהוא צריך לאכול, אין עליו צום. אז עליו לא נאמר ביום כיפור שהוא יאכל דברים לא מעדנים. כי אחרי הכל זה יום טוב, חייב להתענג. אז שיאכל מעדנים ביום כיפור. היה מעשה בזמן רבי ישראל סלנטר עליו השלום. היה מגפה. ושם, בזמן המגפה, אז על האנשים הבריאים, אנשים בריאים. חולרה. היה קולרה אז. היה אנשים בריאים. אבל מי שנדבק בקולרה הזאת, הלך. עכשיו, אם הגוף לא אוכל, הגוף לא נחלש. ואם הוא נחלש, הוא יכול לקבל את הקולרה הרבה יותר מהר. פסק רבי עקיבא איגר, שלכל הבריאים אסור להם לצום. אמר להם לצום רק בלילה, ובבוקר אחרי תפילת שחרית, הוא נעמד על הבימה, הוא לקח גביע של יין, אמר את הפסוק, כי ביום הזה יכפר עליכם, לתאר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תתארו. הוא אמר שמוציא את כולם ידי חובה של קידוש, סברי מרנן, בורא פרי הגפן, ואז הוא שתה, ואחריו כולם שתו. כולם אכלו רגיל. הוא אמר להם לאכול רגיל, לא לאכול זה. שיעורים. לא לשיעורים, זה שהיה סכנת נפשות. במקום שיש פיקוח נפש, ספק פיקוח נפש, גם נדחה. ברוך ה' לעולם. אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה מצווה שנאמר, החפץ למעשית כה יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שומר רבה. ועד הרכיבותי והמליך מלכותי ועזבו כדי יקרב ישכם. יכול להיות בכל אחד לכל את ישראל. בעגלה וזמן קריב אמרו אמן. טבח יתברך יתרומה מתנשא ותדעת על התעלל ביד קודשה וריחום ולם כל בכתה עשיר אתה גברתה נחמתה אבל באבים ברמן על ישראל רבנות תלמידו והכל תלמידי תלמידו ולכל סיבורת הקדישתא דיברת על תמחותו ואתה יהיה לנו על אורחים תלמידים ורחמים כבוד המשהו והרבים ברמן יש אל אמר רבה מי שמהיה היי סבבה שלך דבר פרוע ודבר ורווח והצלה לכל עמו ישראל ואמרו אמן ישר לו ויברו באבא אשר מלאנו על כל עמו ישראל ואמרו אמן